הדרך בה אנחנו תופסים את העולם וההבדלים האלה שקיימים בין האדם החכם, שיודע לא להיאחז בדברים שנמצאים כרגע, והוא מוכן לשחרר בכל עת, והוא לא נתלה לתנאים ולמצבים שפוגשים אותו, כמו שאנחנו היום תלויים בתנאים ובמצב שבו אנחנו נמצאים, וקשה לנו. אנחנו נרים יד מי שקשה לו. כמה קשה להיות לקוד, שני ידיים, נומי, אני מתה עלייך. זה העניין שאנחנו, בציפייה שלה אנחנו רוצים דברים. וכרגע אין. אין ואין לנו שליטה. אין וגם אומרים לנו מה עוד לא יהיה, ומוציאים מאיתנו עוד ועוד את השליטה. ולכן קשה לנו יותר ויותר. אז הנעלה מקבל את המצב כפי שהוא, אותו מושג שאני לא מתה עליו, לעשות מהלימונים לימונדה, כי זה קצת, לא יודעת, זה לא בדיוק, זה הפוך. זה לבוא ולהסתכל על האמת בעיניים, ולראות את הפחד שלוקד אותנו, ולהכיר בזה שאנחנו לא בשליטה, ולהכיר בזה שעוברים דרכנו כל מיני רגשות אחורים כרגע, וגם אם יש מי שמאוהב בקורונה, כי גם את זה קיבלתי, הודעות כאלה, אני מאוהבת בקורונה, לא יכול להיות שלא מחלחל שם משהו בתחתית. אין מצב. אנחנו, כיף לנו ביחד וזה, אבל יש שם מקום שתמיד הסימן שאלה שנמצא, כי אנחנו צריכים להיות ריאליים, ואנחנו צריכים להסתכל על זה בעיניים, על המשמעות של הדבר הזה. וזה הזמן להזכיר את 4 החוקים שלנו, על העולם. אנחנו הרעים, כמו שאנחנו נולדים מיועדים למות, ועל הדרך גם נדע חולי, ונדע את הסבל של הזקנה, ונדע את האובדן, ונדע את הריחוק, ונדע את זה שאנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו רוצים. זאת האמת, כמו שהיא. נטולת כתוביות קטנות שאומרים אבל, זה לא אבל, זה ככה. ואז נשאר לנו בעצם החלטה מה עושים עם זה. ועם הזמן שיש לנו עכשיו, מכיוון שאנחנו לא בשליטה, ואנחנו לא יכולים לצאת ולעשות מה שאנחנו רוצים, זה הזמן לשאול איך אני בעצם פועל בתוך המסגרת הזאת. אם הכל תלוי, ואני חלק מהמשוואה, איך אני יכול לשלוט איכשהו על המצב. ואז אני מתחיל לעשות לימונדה. אחרי שהתוודעתי למה שעבר דרכי, ומה שעובר דרכי. אחרי שאני מבין שאני נע במשטח שכל הזמן מבקש ממני יותר ויותר גמישות, וגם אם הוא אומר לי, אל תזוזי, הוא דורש ממני לעשות את הגמישות הזאת במקום. קשה לנו עם זה. החוק השני אומר, הכל בתנועה כל הזמן, ואנחנו נמנעים מתנועה כרגע. הגוף שלנו נמנע מתנועה. כמה כואב לנו הגוף? אני כולי תפוסה. כולי תפוסה, ברמות שלא ידעתי איך אני אשב על הכרית. אני לא יודעת, זה נס מה שקורה פה. וזה קורה כי הגוף שלנו הרי זקוק ליציאה הזאת, זקוק לאוויר, ואין לנו את זה. אז גם את זה זה מין תזכורת, כואב לנו? מתי בפעם האחרונה שהחיים היו רגילים לגמרי, נעצרנו לבדוק באמת אם אני מספק לגוף שלי את המנת יציאה היומית, טיול היומי, הליכה היומית. מתי עשינו את זה בצורה עקבית? מתי הקשבנו לגוף שלנו בכלל, בפעם האחרונה בצורה עמוקה? מה הגוף שלי זקוק עכשיו? מדברים על עלייה במשקל של בין 5 ל-6 קילו בתקופה הקרובה. האם הגוף שלנו זקוק לסוכר כי הוא מרגיש במצב של חוסר ביטחון? כי זה מה שנותנים לילד בוכה? האם אנחנו פוגשים את המקרר מתוך שיעמום? כי אנחנו רוצים למלא את החלל הזה? אנחנו נעצרים כדי לשאול את השאלות האלה, כי אנחנו במיינדפולנס. אנחנו רוצים לדעת מה לוקח אותי
ומה מוביל אותי בבחירות שלי הקטנות. ואני רוצה גם לבדוק איזה הבדל יש, מה קיים, איזה הבדלים קיימים בין מה שהיה קודם למה שעכשיו. איך אני חווה את זה? כמה מההחלטות שלי השתנו מאז? מה יותר חשוב לי עכשיו? אז כן, לעשות לימונדה, נוסיף על זה את הננה. לעשות ממה שיש, אבל בראייה ברורה לגמרי. לא מתוך זה שאני בוחן מה היה לי ומה יהיה לי, אלא עוצרי רגע, ואני בודק איך התמודדתי בעבר, איך אני מתמודד היום, איך אני יכול לספק לגוף הזה יותר תמיכה, איך אני יכול לספק לתודעה שלי יותר תמיכה, איך אני יכולה להיות שם יותר, קשובה יותר. יש לי את הזמן הזה, הזמן שביקשתי, דרשתי, בכיתי, התלוננתי עבורו, שרק ייתנו לי אותו, את ההפסקה הזאת, שאני יכולה לשים רגע את האתנחתא ולעשות בדק בית. ופה אנחנו מוצאים את עצמנו בכוח במצב הזה, אנחנו מתקשים להיכנס למוד, כי אנחנו עוברים את השלבים האלה, אני לא יודעת כמה מכם בילו יומיים, 3 ברצף בלי לעשות כלום, ובתחושה שאין כוח בפנים בכלל לזוז. אז הדברים האלה, אנחנו צריכים להוציא את עצמנו. מזל שהאדם יודע, הוא לא מושך את זה יותר מדי, אלא אם כן יש איזה משהו אחר שפוגש אותו, ברגיל, אנחנו לא נשאר במצב הזה הרבה זמן. אנחנו נמצא דרך להפיק מעצמנו את המקסימום. וההזמנה שלי, מה שאני עושה כדי לשמור על שפיות מסוימת, כדי לא להפוך להיות רובוט, כדי לא להיות לקודה באותם דפוסים שהיה לי קודם, אלא לצאת למקומות שבהם כיף לי. כיף לי לעצור רגע ולעשות משהו אחר שלא עשיתי מלא זמן. ומהמקום הזה אני ממלאה את עצמי. אני דואגת לפרט הזה שעומד כאן, מתוך חמלה לעצמי, כי אפשר להמשיך ולעבוד ולהגיד, אוקיי, כי תכף זה ייגמר, אז אני אצטרך לעמוד בקצב של מה שהולך להיות. או שאני יכול לבחור להגיד לעצמי, אוקיי, ניתנה לי הזדמנות לנוח בכוח, זה לא בית מלון 5 כוכבים שבו הייתי בוחרת בדרך כלל, אלו לא התנאים, הייתי רוצה להיות במקום אחר, אבל יש לי את החלל הזה, וזה שלי, זה הבית שלי. My domain, המקום הזה שאני מרגיש בו בטוח. זה המקום לטפח. מערכת יחסים שלי עם העולם אולי היום יותר קשה, כי לא כל מה שאנחנו פוגשים היום בחדשות מוצא חן בעינינו. חלקנו בטוחה שפוגשים המון כעס בימים האחרונים, ואת הדברים האלה אנחנו רוצים לתעל, כי זה לא ממש עוזר לנו. אנחנו רוצים להביא את עצמנו למקום שבו כן, אנחנו עושים בדק בית עם מה שקורה החברה הזאת, והמנהיגות שלה ומה הם עושים, וכל ההחלטות מסביב, איך הם מנהלות את החיים שלנו בסופו של דבר במקרו, ואיך הם פוגשים אותנו במיקרו, אבל לצד זה אנחנו לא רוצים להישאב לתוך המקום הזה, כי אנחנו יודעים שהרעל של הכעס רק נותן כעס נוסף. הוא לא יודע לייצר משהו אחר. והמערכת יחסים שלנו עם העולם היום, במקום להתמקד במה שקומץ אנשים עושים למרות הכוח שיש בידיים, הוא דווקא להפנות לשאר, לצד הרחב יותר. לזה שנמצא בדיוק באותו מקום, ולשם לכוון את החשיבה. איך כל אחד ואחד מאיתנו יכול להטיב את המצב במערכת יחסים שלו עם העולם, עם אותם אנשים שנמצאים בקרבה, נמצאים בסביבה, אותם אנשים שחווים בדיוק את אותו דבר, שם זה המקום להיות. כי שם יש מחנה משותף. שם אין מקור, אנחנו לא באים לטפח זעם. אנחנו באים לעזור ולתמוך אחד בשני. אז אנחנו רוצים לשמור על התודעה הזאת,
שממילא אני בטוחה שהיא פוגשת לאחרונה כל מיני מחשבות, והתוכן שלו לא תמיד מושך, ולמרות זאת זה ממגנט. למרות שזה שלילי ואנחנו יודעים שזה לא טוב לנו, זה ממגנט. אנחנו, לצד המילים האלה, אנחנו נכניס את עצמנו למדיטציה. אני חושבת שבשלב זה אני כן יכולה להדליק לכם מוזיקה, לפחות להנעים לכם את הרקע, כי זה יהיה מיינדפולנס. ומה שאני אבקש מכם לעשות בתרגיל הזה זה מיינדפולנס של מצב התודעה. מה שאומר, אנחנו רוצים להיות ערים לתודעה כשהיא סגורה, כשהיא חושבת על משהו שהוא שלילי והוא מקבע, הוא מעכב, מה קורה לה? איפה היא מתמקדת? ואם התודעה מתפזרת לה, כל מיני תכנים נכנסים לתוכה, וזו מפולת, אנחנו יודעים שהתודעה משוחררת. ואם שקענו, אז אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים במצב שהתודעה לא נמצאת בקשיבות בכלל, אלא שהיא הלכה להסתתר במקום מאוד נוח. היי, מאיה, התגעגעתי. אז אנחנו נתחיל, נעצום עיניים. נפעיל לכם את המוזיקה, איפה זה נעלם, כמובן שזה נעלם. But of course. טוב, אז לא יהיה מוזיקה. אז היום אנחנו עושים את זה עם הקול שלי. נתחיל בשלוש נשימות עמוקות. ואנחנו רוצים להתביית ולהעביר את כל תשומת הלב למרחב הזה של התודעה. אנחנו רוצים להיות במקום שבו אנחנו ערים לגודל של המרחב. האם יש לו עומק? האם ניתן לראות פה תקרה או רצפה? ביחס למקום שלי, כשאני עם עיניים עצומות, כמה אני מרגיש במרכז. האם אני יכול למקם את עצמי במרחב הזה? האם אני יכול למקם מחשבות במרחב הזה? האם אני יכולה לראות את התוכן במרחב הזה? כשמחשבה נכנסת, האם אני יכול לסמן מאיפה היא באה? ואם אני מניחה לה, האם אני יכולה לראות לאן היא הולכת? מה מצב התודעה שלי עכשיו?
כמה רחב מרגיש המרחב. עם מילים עולות. האם אני רואה אותם, פוגש אותם? ואיפה בא התוכן? מה מצב התודעה שלי עכשיו? עם הכל בתודעה, כמו שנאמר, איפה זה מאוחסן? מה בתוכן הזה ניתן להחזיק ביד? מחשבות עוברות, נאפשר להם ולא נתערב. אנחנו מניחים להכל. מה מצב התודעה שלי עכשיו? נחזור לחדר. בהזדמנות זו אני אגיד ערב טוב לאלכסנדרה, לאילון, לקרן. אז, מדיטציה הראשונה, מיינדפולנס של מצב התודעה. כמה מכם הרגישו שיש קצת ירידה ברמת הרעש ביחס לתרגולים קודמים שלכם? מה המצב שלכם במדידה הזאת, בבדיקה העצמית? אף אחד? לא בדי? זה הזדמנות, כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס, אנחנו רוצים כל כמה זמן לדגום את עצמנו. לראות איפה אני. איך המצב של התודעה שלי עכשיו? זה נרכש. כמו שאנחנו לומדים להתבונן באומנות, כמו שאנחנו לומדים להקשיב למוזיקה, מכל מיני סוגים, ולומדים את הטעם של זה, ולומדים לחפש את הדבר המיוחד בזה, אותו דבר, הסקרנות שלנו ביחס למצב התודעה שלנו, לחלל הזה שאנחנו פוגשים שהצמנו את העיניים, וביקשנו לתודעה להתביית במקום אחד, על עצמה עכשיו. ואיך אני פוגש את עצמי פה, במצב הזה, מתחילת הדרך? כמה מפל המחשבות ירד?
כמה מרחק יש בין מחשבה למחשבה, כמה מהר אני שמה לב שברחתי, כמה מהר אני שם לב וחזרתי. אנחנו רוצים להיות ערים לזה, כי מה שקורה, השכחנות פוגשת אותנו בלי שנשים לב. בחיי היום-יום אנחנו יוצאים לדרך, והתודעה תופסת פיקוד, ואנחנו לרגע אחד היינו כאן, ורגע אחר כך, משהו אחר יושב במפקדה. זה לא אנחנו. אז אנחנו רוצים לדגום את עצמנו במיינדפולנס, שאנחנו מתרגלים את המיינדפולנס, שאני מזכירה שזה הכלי החשוב ביותר לחזק כל הזמן, כמו שרירי בטן כזה. אז את זה אנחנו רוצים לעשות קבוע, ועל הדרך לדגום את המצב שלנו. בזמן שיש לנו, אנחנו הולכים להיכנס למדיטציה אנליטית. ומה שילווה את המדיטציה הזו, זה דווקא טקסט שקראתי במהלך השבת שלי, שהחלטתי שאני מתרחקת קצת מלימודי פילוסופיה ובודהיזם, ופתחתי בספר שקיבלתי במתנה, ומה לעשות שפגשתי בבודהיזם ופגשתי בפילוסופיה ובשאלות הגדולות של החיים, אז חשבתי לנכון להפוך את זה למדיטציה הבאה שלנו. אם יש למישהו שאלה, בבקשה, לא שומע אותי טוב, שזה הזמן להגיד, לסמן. אוקיי. אז אנחנו נכין את עצמנו. נתחיל בשלוש נשימות עמוקות. לא, בסדר. מוכנים? כולם יודעים שהם ימותו. אמר שוב. אבל אף אחד לא מאמין בזה. אם היינו מאמינים בזה, היינו עושים דברים אחרת. אז אנחנו משלים את עצמנו לגבי המוות, אמרתי. כן, אבל יש גישה טובה יותר. לדעת שאתה הולך למות ולהיות מוכן לזה בכל עת. זה יותר טוב. ככה אתה יכול להיות מעורב יותר בחיים שלך בזמן שאתה חי. איך אתה יכול להיות מוכן למות? עושים מה שבודהיסטים עושים. כל יום תחזיק בציפור קטנה על הכתף שלך, ששואלת, האם היום הוא היום? האם אני מוכן? האם אני עושה את כל מה שאני צריך לעשות? האם אני האדם שאני רוצה להיות? אנחנו ניתן לשאלות האלה לחלחל. להתוודות למוות זה סימן של בגרות. לחיות את הרגע, כאילו זה הרגע האחרון, זה סימן של חוכמה. לחבק את היש והקיים כרגע, זאת הדרך הנכונה. לשחרר ממה שעוזב, מוביל לתוצאה נכונה. אנחנו לא רוצים להילחם. אין לנו על מה. אנחנו נעמדים מול איתני הטבע, ובמקום הזה אנחנו רוצים להטיב איתו, ולא להילחם. אלא להזכיר לעצמנו שכל 24 שעות שיש לנו מהרגע הקימה ועד רגע השינה, היא הזדמנות.
להפוך אדם טוב יותר. להפיק מעצמי את מה שאני רואה שבתוכי קיים ויודע שהוא מסוגל. לאסוף את הכוחות שיש לי ולהניע אותם למקום של צמיחה כאן ועכשיו. להכיר ברגעים בהם הפחד של המוות והחולי פוגשים אותי, ולאפשר להם לעבור דרכי. אנחנו איננו אוגרים דבר. רגשות שליליים כאן כדי לעבור כמו רגשות חיוביים. הם לא כאן כדי להישאר. אז את הציפור הזאת אנחנו נזמין מדי יום. כשנפתח את היום הזה מחר, נשאל אותה, איך אני יכול להיות טוב יותר היום? מה לא עשיתי שאני יכול עדיין לעשות? איזה תרומה אני יכולה להביא לעצמי ולאחרים? חיים יקרי ערך אלה מבקשים שנמשיך לחיות. אם כואב לנו בכל מקום, זה כי הזעקה היא פנימית והיא מבקשת שנמשיך. אז אנחנו צריכים לתת לעצמנו את הבוסט הזה מדי יום, מדי שעה, מדי דקה שצריך אותה. ברגעים שאנחנו מרגישים שאין לנו כבר כוח, נאסוף את עצמנו, נכיר ברגע הזה, נחבק אותו ונחבק את עצמנו על הדרך. אנחנו באין אלימות כלפי עצמנו, ואין אלימות כלפי החוץ. כל מה שפוגש אותנו, אנחנו מבקשים לחלק. אנחנו זוכרים שיש לנו בחירה אחת, והבחירה לאמן את התודעה היא הבחירה לשחרור. הכוונה שלנו כל בוקר צריכה להיות בכיוון הזה. איך אני משתחררת מהתודעה שלי, מהגבלים שלה, מהסבל המיותר שהיא מפגישה אותי איתו, מהרגשות האחורים שמטלטלים אותי ימינה ושמאלה, מהחלומות, התקוות והפחדים שאינם עומדים על שום דבר שהוא בסיס קיים ואמיתי. ובמקום הזה אנחנו מזכירים לעצמנו מדי שעה איפה אני נמצא. האם אני ממוקד? האם אני תורם באמת לרגע הזה? לא משנה איפה אני נמצא, אם בארבע קירות או בדרכי לאנשהו. אנחנו כאן כדי להטיב את מצבנו גם במצבים של אי נוחות. אנחנו יכולים להתרגל למצב של אי נוחות. אנחנו לא אומרים שאנחנו רוצים להתרגל למצב של האי נוחות הזה ספציפית, אבל אנחנו יכולים לעבור דרכו בהחלט. ועד שזה ייגמר, אנחנו נחשוב קדימה לזה שאנחנו בעשייה בכאן ועכשיו. את כל השאר אנחנו נטפל בהמשך. בכאן ועכשיו נאסוף את כל הכלים שיש לנו, ונהפוך את זה לחוכמה שיודעת לבצע הכל. לראות בקושי, לשמור על איזון, להכיר בדברים שעוברים דרכי, לחבק גם את הקושי. אנחנו נסיים את המדיטציה. אני רוצה לאחל לכל אחד ואחד מכם, קודם כל, לילה טוב, בריאות, אורך רוח,
אנחנו נסיים עם ההקדשה לשיעור הזה. נשארו לנו 3 דקות. אני רוצה להקדיש את האנרגיות של השיעור הזה לכל היצורים חיים באשר הם בכל העולם. כולנו באותה אונייה כרגע. מי ייתן וימצאו מהר מאוד תרופה, שזאת תגיע לכל קצוות היקום הזה. ונסיים את הפרשה הזאת במעט קורבנות ככל האפשר. שכולנו נהיה בריאים, שמרו על אורך רוח, שמרו על חיוך. כל עוד אנחנו נושמים ואנחנו כאן, זה סימן טוב. תודה רבה לכם. אני עכשיו אני אשמיע את הפעמון. אני רוצה להזכיר לכם שאני זמינה, ומי שצריך וזקוק יכול לסמס לי, לא תמיד יש לי את התשובות לכולם. לפעמים זה קצת מורכב, אבל אני כאן כדי להקשיב, אני כאן כדי לתמוך. אני שמחה שאתם נמצאים איתי בבית שלי. אתם ממלאים את החלל כרגע, וזה כיף גדול. אתם איתי במהלך השבוע גם, אני חושבת על כל אחד ואחד מכם. תודה רבה שאתם כל שבוע חוזרים לכאן. שיהיה ערב מקסים, בריאות לכולם, בריאות למשפחות שלכם, ליקרים שלכם, וכל מי שחשוב בעולם הפרטי שלכם. תודה רבה רבה רבה.